לשער השנה. התורה כפלה לנו את איסור בל תוסיף פעמיים. פעם אחת התורה כפלה לנו פרשת בית חנן, פעם אחת בפרשת ראה. לא תוסיף על הדבר. ספר החינוך כותב שאיסור בל תוסיף, שאנחנו באים ומוסיפים עוד איזה מצווה שלא כתובה בתורה, יש לנו בזה איסור מדבורייתא. איסור מה שכתבה התורה בפרשת בית חנן ופרשת ראה, בשתיים. לפי מה שכתבה התורה בפרשת בית חנן, לפי מה שכתבה התורה בפרשת ראה, הוא תוסיף על הדבר שיש לנו בזה איסור מדבורייתא. כך מובא בגמרא במסכת סוכה בדף ל"א. הגמרא שמה דיברה לגבי ארבעת המינים, שאני רוצה להוסיף עוד אחד, עוד איזה ערבה, עוד איזה אתרוג, עוד איזה לולב, יש לנו בזה איסור מדאורייתא של בל תוסיף. כך מובא בגמרא במסכת סנהדרין בדף פ"ח, כך הביאה הגמרא במנחות בדף מ, כך הסכימו רוב הראשונים להלכה ולמעשה. מי שהעריך בזה מאוד זה התוספות במנחות מ, הרשב"א בחידושיו למנחות מ, העריכו מאוד בדין של איסור בל תוסיף, וכולם פוסקים להלכה ולמעשה שאיסור בל תוסיף הוא איסור מדאורייתא. יש לנו מחלוקת בדברי הראשונים, מתי אני דן על איסור בל תוסיף? האם בל תוסיף זה דווקא בזמן שאני עוסק במצווה, או לפני המצווה, או אחרי המצווה? הראשון שדן בזה זה היה מרדכי. מרדכי בחידושיו לפסחים בדף בסימן תרע"ב, כותב מרדכי, זה בסוכה. אדם שרוצה לישון בסוכה בערב סוכות, האם יש לו בזה איסור מדאורייתא או לגבי אכילה? מרדכי מחלק. מרדכי כותב שלגבי שינה בסוכה, הדבר עצמו הוא מותר. אם אני רוצה בערב סוכות לישון בסוכה, הדבר עצמו יהיה מותר. אבל אם אני רוצה לאכול בסוכה, הדבר עצמו יהיה אסור. ולמה? הוא אומר, כשאני אוכל בסוכה, אני מראה כאילו אני בא לקיים מצוות אכילה בסוכה. אבל שינה, בדרך כלל אדם יושן בתוך הסוכה, חוץ הסוכה, היה חברו של מרדכי, בעל הגאות ממוניות. והוא כותב, בדעת מרדכי, שהכוונה היא בדיוק הפוכה. דהיינו, שאם אני רוצה לישון בסוכה, אין שום בעיה, אני לא עושה שום פעולה. זה שאני ישנתי בסוכה בערב סוכות, לא עשיתי שום מיסור. אבל כשאני בא רוצה לאכול בסוכה, אני אומר, בזה יש לנו בעיה. למה? אני צריך לברך, לשב בסוכה. ואם אני מברך, לשב בסוכה, בוודאי שיש לנו בזה איסור. עדיין חג סוכות עדיין לא הגיע, לכן אני כותב שיש לנו בדבר עצמו איסור. אין איזה משהו ככה לתפוס. לא, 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 ולכן זה החילוק שמחלק לנו המרדכי לגבי מצוות בל תוסיף. הוא כותב שיש בל תוסיף גם כן לפני הסוכות, הוא הדין לגבי פסח. אם אדם רוצה לאכול מצה בערב פסח, כותב מרדכי שיש לנו בזה איסור מדאורייתא. נכון שכולנו מחמירים ולא אוכלים מצה, כמו שכתב מרן, שלא אוכלים מצה בערב פסח, ומרן הביא דברי ירושלמי, האוכל מצה בערב פסח כבועל ארוחתו בבית חמיו. השאלה היא אם יש בזה איסור מדאורייתא או לא. לא, בוודאי שלא. גם מרן מודה שאין בזה איסור מדאורייתא, כמו שכתב הרתב"א, הר"ן, המאירי, ספר האגודה, המכתב ועוד. כולם כתבו שמה שכתוב בגמרא בירושלמי, שהאוכל מצה בערב פסח כבועל ארוחתו בבית חמיו, אין לנו בזה איסור מדאורייתא. אתה אמור שצריך היכר, שיהיה היכר. אבל לדעת מרדכי יש לנו בזה איסור בל תוסיף. התורה התירה לנו לאכול מצה בלילה. איך אתה אוכל מצה ביום? אתה אוכל מצה ביום, לא רק שאתה עובר את האיסור שכתבה הירושלמי, שהאוכל מצה בערב פסח כבועל ארוסתו בבית חמיו, אלא יש לך גם כן את האיסור של בל תוסיף, שיש בזה לאו מדאורייתא, כמו שכתב החינוך,
כמו שכותב הרמב״ם בהלכות לולב, כמו שהזכירו שער ראשונים, הרשב"א והריטב"א, שבל תוסיף זה איסור מדאורייתא. אבל כשאני אוכל את המצה בערב פסח, לשיטתו גם כן יש בזה איסור מדאורייתא. אבל רוב הראשונים חולקים על דברי המורדכי. גם רש"י וחידושיו לסוכה למ"ה חולק על דברי המורדכי, וכותב שכל זמן, מתי אני עובר את האיסור מדאורייתא, בזמן שאני עוסק במצווה. אבל לפני כן, בגלל שעדיין עוד לא חל החיוב, וזה אין לי בזה שום איסור. גם הגאון אליה רבה, סימן תפרס סמכי, הביא בשם ספר האגודה, שגם האגודה חולק על המורדכי, ולא מסכים, לא מסכים עם סברת המורדכי. זה עם שאר החולים, ואיך השולחן המעריטאי בסימן תפרס סמכי. הגאון חידד ברכי יוסף, הגאון רבי חיים פלאג'י בספר רוח חיים ועוד, כולם סוברים שאין לנו בזה איסור מדאורייתא כשאני עוסק במצווה לפני כן. כך הביא בספר מנחת אפרים. אומר שדברי המורדכי הם תמוהים מאוד להגיד שאדם עובר איסור מדאורייתא ובל תוסיף לפני שחל עליו החיוב. יש חילוק מתי אנחנו עוברים את האיסור עצמו מדאורייתא, מתי לא. לכן אומר בציור שאדם אוכל בערב פסח מצה, או אם אדם ישן בסוכה בערב פסח, או אדם לוקח ארבעת המינים ומנענע אותם בערב פסח, וזה בוודאי שאין לו בזה שום איסור מדאורייתא. יותר מזה, הרשב"א כותב שכל דבר שעשו אותו לשם סייג, הרי למה לא אוכלים מצה בערב פסח? זה משום סייג, כדי שאדם יאכל מצה לתיאבון בלילה. אבל כל דבר שהוא לא מהדין, אין לנו בזה שום איסור מדאורייתא. וכך באו שאר הראשונים וכולם הסבירו שכל דבר שעדיין המצווה עצמה עדיין לא הגיע, עדיין לא הגיע חיוב למצווה, וזה אין לנו פה שום איסור מדאורייתא. לא רק הרשב"א, גם הריטב"א, הראה בבדק הבית, הגאון רבי יוסף קולון ועוד רבים מרבותינו הראשונים, כולם העירו על דברי המורדכי האלה, שדבריו מאוד תמוהים וצריכים עיון איך המורדכי בעצמו הגיע לאותה הסברה. האמת שסברה של המורדכי היא לא סברה שהיא דחויה לגמרי. גאון הרצ'ובי הביא בשם הר"ן. הר"ן, בחידושיו לפסחים כותב הר"ן, שיש לנו איסור בל תוסיף באכילת מצה בערב פסח ובמוצאי פסח. אם אדם אוכל מצה בערב פסח עובר איסור של בל תוסיף, אם אדם אוכל מצה במוצאי פסח, אותו הדין, גם כן אותו אדם, הוא עובר את האיסור מדאורייתא בל תוסיף ומוסיפות. הוא אומר גם כן לגבי סוכה, אלה שישנים בסוכה או אוכלים בסוכה בערב סוכות, או אלה שמנענעים בלולב במוצאי סוכות וישנים בסוכה וממשיכים את המצווה, וזה בוודאי שיש בזה איסור מדאורייתא. כך מביא הרב צ'ובי. זה עיקר השיעור. זה הטענה שלו, של הרצ'ובי, מה שהוא מביא בשם הר"ן, וכך הוא פוסק להלכה ולמעשה. האמת שהזדחמת בכללי, בכללמם, הזדחמת הביא שבוודאי שבזמן שאדם אוכל מצה בערב פסח, הרי כל זה אמרנו כמו שכתב הרשב"א, הוא מביא דברי הרשב"א, והוא אומר שזה רק לשום סייג. אז כל דבר שהוא בשום סייג, אין לנו בזה את העניין. אלא כל דבר שיהיה קר בלילה, שאדם יאכל מצה לתיאבון, שאדם יאכל, הרי עכשיו אדם יאכל מצה, אין שום בעיה. אף אחד מאיתנו לא יעבור איסור מדאורייתא של בל תוסיף, אלא דווקא בערב פסח יש לנו שם את הסייג, ולכן מדגישים את הדבר עצמו, הוא רק סייג, הוא לא דין, אלא רק חומרה, ולכן כותב אז נחמת שלפני שאני מקיים את המצווה, לפני שחל המצווה, הוא דבר של סייג, בוודאי של הדבר עצמו, אין לנו בזה שום חובה של איסור. בגמרא בראש השנה, הגמרא דנה, השאלה שלך. הגמרא בראש השנה ולמדי, הגמרא בכ"ה, סליחה, עמוד ב', הגמרא דנה לגבי שינה בסוכה והשמיני. האם יש לנו בזה איסור בל תוסיף, או אין לנו בזה איסור בל תוסיף, או שיש בזה רק חומרה, רק חסידות בעלמא, משום מראית עין. והגמרא אומרת שרב שאל את אביי, אמר לו, מהי אדם שישן בסוכה והשמיני?
אומר לו אילכה. אתה מפי שחלק מהראשונים ביקשו שמלכות צריך שיהיה התראה. לא יתראו בשום התראה, לא יתראו בשום אדם. תגיד לי לאדם עצמו שהוא חייב מלכות, אלא מפרש רשי מי שישן בסוכה, הלשון של רשי, ישן בסוכה בשמיני, חייב משום בל תוסיף. יש בזה איסור מדאורייתא שבל תוסיף. אין בזה מלכות, יש בזה איסור מדאורייתא. כי אדם בא מוסיף על המצווה, התורה ציוותה עלינו שבעה ימים לשן בסוכה, אם אדם מוסיף לו עוד יום אחד מעצמו, יש בזה איסור מדאורייתא. בא לגמרא ממשיכה, אומר לו, אומר שם שבשמיני, אין לנו בדבר עצמו איסור, אלא דווקא שהוא עוסק במצווה, כמו, אם אדם לקח ציצית, לקח לציצית ארבעה כנפות, ורצה להחמיר, רצה להשיג חמישה כנפות. יש בזה איסור, בל תוסיף. אדם רוצה להוסיף בחוטים. יש ארבעה חוטים, רוצה להוסיף שמונה. שמונה, זה 16. נוסיף על המצווה של הציצית. וזה, יש לנו בזה איסור מדאורייתא, איסור בל תוסיף. בתפילין עצמם, יש לנו תוטפות. יש לנו ארבע, הוא רוצה לעשות חמישה. הוא רוצה לעשות חמישה, אומר רש"י שיש לנו בזה איסור מדאורייתא, וכך מסבירה הגמרא, כשאני מוסיף, יש לנו בזה את האיסור מדאורייתא. אותו הדין לגבי לולב. אם אני אקח שני לולבים, או שני אתרוגים, או אני אקח שלוש הדסים, יש לנו בזה איסור מדאורייתא, בזה אני מוסיף על המצוות, וזה אני עובר את הלאו מדאורייתא של בל תוסיף. אם הוא אוכל שם, המשך כתובה? איסיר. אם הוא אוכל שם. ולכן, בזמן שאני עוסק במצווה, יש לי בזה איסור מדאורייתא. יותר מזה, יש מחלוקת בדברי הראשונים, האם כשאני עובר איסור בל תוסיף שלא בזמנה, האם אני צריך כוונה או לא צריך כוונה? רקע אם עדיין מצוות צריכות כוונה, כמו שכתב מרן בכמה מקומות. מרן כתב בסימן סמך בסעיף ד' מצוות צריכות כוונה. בסימן דף רשפית, גם כן מרן כתב מצוות צריכות כוונה. יש חמישה מקומות בשולחן ערוך שמרן נוקט בלשון הזו, מצוות צריכות כוונה. שאלה כאן, אם אני בא לישון בסוכה, בשמיני, ואני לא מכוון לשם מצוות סוכה, האם אני עובר איסור בל תוסיף או לא? לדעת רוב הראשונים, אין לנו בזה איסור בל תוסיף. למה? כי הרמב״ם כותב שאנחנו אומרים מצוות צריכות כוונה, אני צריך לכוון לקיים מצוות סוכה. אם אני מכוון לקיים מצוות סוכה בשמיני, בזה אני עובר איסור מדאורייתא של בל תוסיף. אבל אם אני לא מכוון, אין לי בזה איסור מדאורייתא. כך כותב הרשב"א, כך כותב רבי דוד אבו דרעם, כך כותב ספר המכתב שהזכרנו אותו מקודם, כך כותב רבנו חיים בר זרוע, כך הסכימו רבים מרבותינו הראשונים, צריך כוונה. כך האחרונים, אם זה המגן אברהם והטל, ועוד אחרונים, כולם סוברים מההלכה ולמעשה, והביא דבריהם תוך החיים, שרק כשאני מכוון לקיים מצווה מדאורייתא, בזה אני עובר איסור בל תוסיף, בזמן שהמצווה עצמה נגמרה. ולכן כל דבר שאני מוסיף לו בזמן המצווה, שם קובץ עליי אותו איסור של בל תוסיף. אמרנו, אם אני מוסיף בציצית, בתפילין, בלולב, בדברים כאלו, יש לנו בזה את האיסור בל תוסיף. או דבר שהוא לא מדאורייתא, ואני קובע שהוא מדאורייתא, כמו הרמב״ם בהלכות מרים, ממרים, פרק ב' הלכה ט', כותב הרמב״ם שאדם שאומר בשר וחלב הוא מדאורייתא. הרי למדנו בתורה, לא תבשל גדי וחלב עמו. אמרה מסכת חולין דנה לגבי עוף. האם עוף וחלב זה מדאורייתא או מדרבנן? מסקנה של הגמרא שעוף זה מדרבנן, זה לא איסור מדאורייתא. ואומרת הגמרא, כמו שרבי יוסי הגלילי, היו כורכים עוף וגבינה. אז עוף וגבינה זה לא מדאורייתא, זה רק מדרבנן. אומר הרמב״ם בהלכות מאמרים, אדם בא ואומר, עוף בחלב יש בזה איסור מדאורייתא ואיסור בל תוסיף מהתורה. למה? התורה לא אסרה את זה מדאורייתא, התורה אסרה רק מדרבנן. ואני אגיד שזה איסור מדאורייתא, וזה בוודאי שהדבר עצמו הוא איסור, פה אני עובר את הלאו בל תוסיף מדאורייתא. או? איך חכמים בפועל מוסיפים? סליחה? אז איך חכמים בפועל מוסיפים?
חכמים מוסיפו גדר, שאני יכול להגיד, אתה עובר משום גדר, כמו מצה בערב פסח, כמו שאמרנו, זה רק משום סייג. אם אדם אכל, הוא לא עבר איסור מדאורייתא. אבל, אם אני בא ואני אומר שזה מדאורייתא, אני מקווה שזה מדאורייתא, התורה ציוותה עליי לאכול, התורה לא ציוותה. אני יכול להגיד שאני עובר איסור של מה, כמו שאמרה הגמרא, שרואה לרוס טוב בבית חמים, או משום עיקר, שולחן מצה לתיאבון, או שיש לו את הטעם של המצה, כל הטעמים שהביאו הפוסקים לגבי המצה, אבל להגיד שאדם שאכל מצה בערב פסח, הוא עובר איסור מדאורייתא, או אדם שאכל מצה במוצאי פסח, נגמר פסח, אמרנו. אתה עובר את לא, כל השנה אוכלים מצה גם במוצאי פסח, כל שנה, יש אנשים שמאים, בכל השנה אוכלים מצה. אם נגיד שהם עוברים איסור מדאורייתא, יש זמן מסוים שאכן באו ורצו לעשות לנו היכר, כל הדין עצמו הוא משום היכר, ולכן כל דבר שהוא משום היכר, אין לנו בזה את האיסור מדאורייתא. מה ההבדל בין סוכה למצה? סליחה? מה ההבדל בין סוכה למצה? גם סוכה מחמירים שאלה שלך, שאל אותה הגאון בעל שדה חמד, יפה מאוד ששואל את זה. גאון שדה חמד שואל, מה ההבדל שיש לנו הרי במוצאי סוכות, יש לנו איזו חומרה שאנחנו לא ישנים בסוכה, ואנחנו נראה בגלל אנחנו פותרים את הבעיה הזו גם. אבל לגבי מצה, אין לנו שום איסור. הוא אומר שתי תירוצים. תירוץ אחד, הוא אומר, מצה, החיוב שלה זה רק בלילה. שנאמר, בלילה תאכלו מצות. אדם מקיים מצוות עשה מדאורייתא שאוכל כזית מצה בלילה, בלילה הראשונה. שאר השבוע, אם לא אכלת מצה, אין לך איסור. אין לך איזה חיוב, אף אחד לא מחייב אותך, אף אחד לא כפה עליך לאכול מצה בכל הפסח. אתה רוצה לשמור על בריאות, המצה משמינה, המצה יש בה כולסטרול, לא יודע מה יש במצה, אתה לא רוצה לאכול את המצה, אין לך שום איסור לא לאכול מצה, ואין לך שום חיוב גם כן לאכול מצה. ועוד, הוא אומר, כל השנה רגילים לאכול מצות. לכן אין בזה שום בעיה. האמת, המצות, מה שמדובר, מה שדיברו הפוסקים, ולצערנו, זה עוד דבר חדש, אנשים התרגלו למצה, איזה מצה? מצה יבשה, שאוכלים אותה כל הזמן. זה לא נכון. ספרדים, בעולם לא אכלו מצות יבשות. אלא כולם, כמו שאומר השולחן ערוך, הייתה הטפח. אז אנחנו לא עושים טפח, היו עושים פיתות. לחם. לחם, כן? לא היה הבדל גדול בין המצה לבין הלחם. ככה שלא היה לנו איזה משהו שונה, עד כדי כך שמרן כותב שהיא מצאה 10 ציפורים של חמץ, ולא יודע אם זה מצה או חמץ. איך אתה לא יודע? מה, לא רואים על המצה, גולה יבשה כזאת קרקר מעצבן בשיניים? לא, זה לא זה. מה היו עושים את זה כמו פיתות, כמו שהיו גאים לעשות, ככה היו עושים, ככה זה היה הלכת שלנו. אשכנזים באו והחמירו, עשו, פחדו שהיא תחמיץ. המצה שלנו. כן? אז הם עשו את המצה ככה יבשה כדי שיוכלו לברוח מהספק. אבל בוודאי מי שיודע להכין את המצה כמו שצריך, היו אפילו הסכנות פעם להכין את המצות. הבא הולך לבית כנסת ומתפלל שחרית, חוזר, האישה עושה לו, כן? פיתות בטבון, במעשנת, כל אחת לפי הסגנון שלה, היה חוזר, היה לו מצות כמו שצריך, ככה היה נהנה. קראו לזה פעם טרות. טרות. כן. ולכן, גם כן לגבי האכילה שלהם, אתה רואה, גם בלשון, בן ישחי כותב שהיו עובדים שתי כזדות, איך אפשר לאכול שתי כזדות? גם איזה שתי כזדות של מצה יבשה למחוף לפה, מכה אחת, מי יכול לעשות דבר כזה? אבל אם זה לחם, זה פיתה, מה זה שתי כזדות? תקפל אותם, תקפל אותם לפה, יהיה בולעות, נכניס אותו בפנים, הוא נבלע חלק. אבל זה היבש, זה בעיה, בעיה קשה מאוד. לאכול אותם, שתי כזתות, מכה אחת, וכן צריך להמתין, וכל הדינים של פסח. טוב, זה נשאיר לפסח לדבר על הנושא של המצה. אבל כאן אתה לומד שזה לא היה. זה שתי התירוצים שמתרץ לנו מזרי חמד, ולכן יש לנו הבדל גדול בין פסח לבין סוכות. תודה. גם בסוכות, אחד הטעמים למצוות סוכה בתשעה, אמרנו קודם שזה בגלל שהם יהיו כל השנה יושבים בסוכה, והתקופה הזאת עכשיו ניקב שזה דף יצור של המצווה. אז לכאורה גם בסוכה עצמה יש השתמשו בסוכה כל השנה, או חלק מהשנה. כן, בסוכה, כשאני יושב בסוכה לשיום מצווה ניכר, כי אני יצאתי מהמצווה. זה נקרא כי אני רוצה להוסיף על המצווה עוד. כי בסוכה, כל השבעה ימים, היה לנו בעת החיוב. כל השבעה ימים אתה יושב בסוכה, נכון? תחילת הרי עשרה אסורה מלכות הסוכה. שנת הרי עשרה מלכות הסוכה. בסוכה אנחנו צריכים לשבת כל 7 ימים. מה שאתה במצה, מצה סיימת בלילה הראשונה, זה לא חייב. כזה כזית של מצה,
תאכל בערב פסח, בערב פסח, כן? מה הסיפור? גמרנו, אתה פטור ממצה כל השבוע. אתה לא רוצה לאכול, אין לך שום חיוב לאכול מצה. כאן החיוב עצמו ממשיך כל השבעה. לכן זה דבר שהוא נמשך, וזה באו חכמים, זה החמירו, אבל עדיין השאלה אם זה, יש בזה את היישום של מוסיף או לא מוסיף מדהוריית. אותו הדין יש לנו גם כן, לגבי ספירת העומר. ספירת העומר מחלוקת גם בדברי הראשונים, האם ספירת העומר נוהג בזמן הזה מדהוריתא או מדרבנן, כמו הפורסם דעת הרמב"ם, שגם בזמן הזה נוהג ספירת העומר מדהוריתא. כך דעת התוספות, הבנה אחת בדברי התוספות, שספירת העומר היא מדהוריתא. יש עוד הבנה בדברי הריב, שספירת העומר בזמן הזה היא מדהוריתא. אבל מרן בתוסף גילנו שגם בדעת הריב וגם בדעת התוספות, חוץ מדעת הרמב"ם, ספירת העומר היא מדרבנן. כך משמע מדברי השולחן ערוך, וכמה הסכימו רוב האחרונים. אם זה הגאון חידה בברכי יוסף, אם זה הכף החיים, אם זה שאר האחרונים, כולם סוברים שספירת העומר בזמן הזה היא מדרבנן. כך אנחנו פוסקים להלכה ולמעשה, האם בשביל יביא עומר בחלק ח' שהוא מוכיח שספירת העומר בזמן הזה היא מדרבנן. אנחנו כתב בשביל יחבי דעת ועוד, העריך בזה בגלל להקת אחרונים. שסוברים שספירת העומר בזמן הזה היא מדרבנן, כמו שכתב הרב כרך של רומי, והוא העריך גם כן בטובתם בדעת להוכיח בדעת הריב, שספירת העומר היא מדרבנן. לכן, כותב הנודע ביהודה, שאם אדם בא בימי ספירת העומר, בא לשם ייחוד, כתב לשם ייחוד קודשה ברכו, ואני בא לקיים מצוות עשה מדאורייתא, שנאמר, וספרתם לכם מחרת השבת, מיום אבי אבות דור הדנופה, שבע שבתות וכו'. אומר הנודע ביהודה שיש בזה איסור מדאורייתא. למה? כי הלכה למעשה נפסק שספירת העומר בזמן הזה היא רק מדרבנן. אם אני בא ואני אומר שהיא מדאורייתא, אני אומר בזה איסור בל תוסיף תמי התורה, מה שאמרה התורה לא תוסיף כל הדבר. וזה יש לנו לאו מדאורייתא של הוספה של חומרה שזה מדאורייתא. כן, מה שכתב הרמב"ם, מלכות ממרים. אדם שאומר בשר וחלב עוף וחלב הוא מדאורייתא, עובר איסור מדאורייתא, עובר דין גם כן לגבי ספירת העומר. לכן היא גם כן החתם סופר. כך כתב בשוק משכנות הרועים בחלק ב' בסימן פ"ה. כך הסכימו רוב האחרונים להלכה ולמעשה. גם זה הובא בשוק יחבי דעת בחלק ב'. כך כתב גם כן ביבי העומר בחלק י', שמי שאומר ספירת העומר בזמן הזה שהיא מדאורייתא, עובר לאו מהתורה. הרמב״ם סובר מדאורייתא. מי? הרמב״ם סובר מדאורייתא. מצד אחד אומר. אנחנו לא פוסקים כדעת הרמב״ם, אני לא יכול לבוא ולהגיד, כי הרמב״ם לימד אותנו את הדין. הרמב״ם לימד אותנו שכל דבר שאנחנו פוסקים שוב מדרבנן, כמו עוף בחלב, נכון, הרמב״ם כתב שעוף בחלב זה מדרבנן, ואם אדם אומר שעוף בחלב זה מדאורייתא, אז הוא אומר איסור בל תוסיף מהתורה. שיחה. אתה מותר לאכול משהו, אבל אני קורא את התשובה. אם אני אגיד לך את זה, אני צריך ללכת, אני אמצא את השיעור. לא, אני חושב את זה. אתה נשאר פה בינתיים, נכון? שאלה לגבי בשר וחלב. בשר וחלב, רק אם משלים אותו, זה מבשר התורה, נכון? בשר וחלב, מה? אדם משל בשר וחלב, ואסור מהתורה. הוא שואל. אבל אם אדם פתח שיפוט מהמנגל, ושתה אותו עם חלב, זה מדרבנן. אם זה כך, אם היה במקפיא. יותר מזה, נגיד. כשאני שואל, אומר בשר וחלב, מתי מדאורייתא? הרי התורה לימדה אותנו לא תבשל גידי וחלב עמו. מרן ביורה דעה בסימן פ"ז, מרן כותב לא תבשל דרך בישול עשרה תורה. לפי דברי הגמרא במסכת חולין, בדף ח', לא תבשל דרך בישול עשרה תורה, ודווקא כשאני מבשל אותה אני עובר איסור דאורייתא. אבל אם אני לוקח בשר, אני נותן לך דוגמה קיצונית, אני לוקח סטייק אנטריקוט ואני מורח עליו גבינה לבנה, שם עליו קוטב, שם עליו חמאה, כל דבר שהוא חלבי, חלב ממש, וצולל אותו על האש, וזה גם כן התורה לא עשה. למה? דרך בישול, בישול זה במים. או אני לוקח את הבשר והחלב, ואני מעשן אותם במעשנת. וזה אני עובר איסור מדרבנן, לא מדאורייתא. או אני לוקח אותם ואני כובש אותם, כובש את הבשר והחלב ביחד, וזה אני לא אומר כמו בהלכות שבת, מה שכתב מרן בסימן שי"ח, כבוש הרי הוא כמושל, אלא לגבי, זה רק לגבי שבת, אבל לגבי איסור היתר, כבוש אינו כמושל. ואם אני כבשתי בשר וחלב
ביחד, אני לא עובר בזה איסור מדאורייתא. מתי אני עובר את האיסור מהתורה? דווקא שאני עושה דרך בישול. אין בישול, אלא במים. לכן כל צורה שתכין בשר וחלב ביחד, תבשל אותם ביחד, וזה כל הזמן האיסור עצמו, הוא יהיה רק מדרבנן. נפקא מינה. נפקא מינה. נפקא מינה. נפקא מינה, כשיש לנו חס ושלום חולה, שהוא אכל בשר, צריך לו חלב אחרי זה. הוא אדם חס ושלום שפתאום יש לו כאבים בקיבה, הוא צריך לשתות חלב כדי להרגיע, אבל לפני כן הוא אכל בשר. בגלל שאם לא משולים ביחד, כל מה שעשו חכמים זה רק... מה שעשו חכמים זה רק שאין לנו סתם ככה לא מלאכות. אבל כשיש לנו צורך במקום חולי, לא גזרו חכמים, ולכן בציור כזה, יהיה מותר גם לאותו חולה לתת לו, או לקטן שאכל בשר, גם בשר, הוא לא רוצה לאכול יותר, צריך להאכיל אותו. הוא לא רוצה לאכול יותר, צריך לתת לו רוצה איזה מעדן, אז בציור כזה לא, אומרים לא, זה דבר שהוא שופי, אלא דרך אגב ייתנו לו את החלה. החכמים מסרו לבשל עוף וחלב. לגזירת חכמים, לבשל. ואם בן אדם אוכל עוף, שותה חלב, לא יתבשלו ביחד. למה אני אסור את זה? גם זה חכמים אסרו. למה? החכמים אסרו את החלב, את העוף עם החלב. זה גזירת חכמים, בבישול. אז אם אדם לוקח עוף, שותה חלב, מה הבעיה? כשחכמים אסרו עוף וחלב, הם אסרו עוף וחלב. בבישול. לא, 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 לא. האם עשו עוף בחלב? עשו בגלל שהוא דומה. למה? מה הטעם שהאם עשו עוף בחלב? האם עשו עוף בחלב? למה אמרה הגמרא שאדם אומר לבנו, הולך לקנה לי בשר עוף? אז כל מה שדומה לעוף, כל הפורחים, כל מה שדומה לבשר, אנחנו מחמירים. זאת אומרת, אם בשר וחלב עשו אחד אחרי השני, גם פה אחד אחרי השני יעשו. אם בשר וחלב עשו ביחד, גם יעשו. אם עשו במאושן, עשו במאושן. החכמים כשדימו את העוף, לא רצו, לא חילקו לנו בין הכולה של העוף, שזה רק מדרבנן, לבין החומרה של הבשר שהוא מדאורייתא. גזירה לגזירה זה לא גזירה לגזירה, זה דימוי. שהחכמים דימו, יש דבר שהוא גזירה לגזירה, אתה צודק, פה זה לא גזירה לגזירה. כאן זה דימוי. החכמים, כל מה שעשו לנו בבשר, דימו לנו כאן כן, גם כן בעוף, בגלל השם שלו, בגלל שהוא דומה, שהאדם לא יבוא לטעות. הרבה גזירות כאלה, ויש הרבה, שהחכמים באו ודימו את הדבר בגלל שהוא דומה לו. באו חכמים ואסרו עלינו את אותו הדבר כמו האיסור עצמו, כמו גוף האיסור, ככה התולדה שלו יש לו פה אותו דין של איסור. הפעולה בעוף זה רק במקום חולי, במקום צורך גדול, שם אז אנחנו פותחים את העירייה ומתרים. הזמן, הזמן, מה הקשור לזמן? את הגזירה לגזירה? במקום גזירה זה אסור. עוד הפעם, זה לא גזירה לגזירה, אל תיעדי, בעוף וחלב, זה לא גזירה לגזירה. אבל אתה גם גוזר שאסור, בסדר, סייג, רק אתה אומר גם שמור זמן, כן. שש שעות. שזה יהיה אותו דבר, בגלל שהדבר הוא דומה. אמרנו, בגלל שהגמרא אמרה לנו שכל הטעם הוא שאנחנו עושים אותו בחלב. אבל בישול, התורה לא עשרה על הזמן אחידה בין אחד לשני, ואחד רק דרך בישול. כן. החכמים עשו את הזמן הזה שש שעות. כן. אז וגם עושים את העוף. זה לא סייג, זה גזירה אחת. כל הגזירה עצמה היא גזירה אחת. שבאו חיים ועשו סייג, שם האדם יוכל מזה, כשגזרו, גזרו שש שעות. זה לא בגלל שגזרו אותו, אולי אם אני משל אותו ביחד, אולי משל אותו ביחד, או יוכל אותו בנפרד. החיים לא. חכמים שקבעו, הגמרא שאמרה, גמרא, אתה מתאר פה גמרא שש שעות, רק הרמב״ם, הראשון שכתב כמו שש שעות. אמרנו מסעודה לסעודה, מה עשו לסעודה? לכן, בסופו של דבר, שהיה מנהג, שהיו אוכלים, מה זה סעודה לסעודה? אוכלים בשר, מסירים את השולחן, אוכלים חלב. יש לנו שהיו מתינים שעה אחת. אבל אנחנו הספרדים הולכים כדעת מרן, כמו שמרן כתב שש שעות, כדעת הרמב״ם, הריף, הרן, המהירי, האבודרה, אבינו בכיה וכד הקמח ועוד, כולם כתבו שש שעות. כך פסק לנו מרן ויורדה בסימן בזיין, שאנחנו ממתינים שש שעות. לכן אין חילוק בין עוף לבין בשר. אלה שאומרים מוצאים כולה. אז יש כולה אחת במה שכתב הרמב״ם כמו שש שעות. אז מה זה כמו שש שעות? חמש וחצי וקצת.
אז אם אדם יעשה 5.5 מקצת, אז איך הרשנו? טוב, שתקנו. אבל נגיד 5 שעות, אתה שומע מנהגים, נהגנו 3 שעות, או נהגנו שעה. זה אשכנזי, יש לך על מה לסבור. אבל הספרדים בוודאי קיבלו הוראות מרן, ולכן להם אין את היתר. זה לגבי בין בעוב, בין בבשר. אני חושב שהדבר הזה כדאי להחמיר, בפרט שזה עובר על דברי חכמים. וזה לפעמים עליו, עליו עצמו, לפעמים דברי החכמים זה יותר חמור מהאיסור עצמו. הרי אם אתה תאכל עוף וחלב, זה איסור מדרבנן. אבל אתה עברת על דברי חכמים, ויש בזה לאו מדאורייתא. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אחרי שחכמים אמרו לנו שזה איסור מדאורייתא, יש לך בזה לאו מהתורה. ולכן הבעיה לפעמים היא לא האיסור עצמו, אלא על מה שכתב השולחן ערוך והרמב״ם. הם מסבכים אותנו לפעמים יותר ממה שהתורה עשה עלינו. ולכן בזה, כשהתורה ציפתה עלינו משמוע על החכמים, וכשאנחנו עוברים על דברי החכמים, אז אנחנו עוברים עליו מדאורייתא. למה לא קצרו בדגים ככה? אם העוף דומה לבשר, הדג דומה לבשר. היית אומר לי לאכול בשר וחלב, אני עושה בשר וחלב. התורה שאלה את השאלה, הגמרא שאלה את השאלה שלך. הוא אומר, ואדם מגיד, אומר לבנו, לך תקנה לי בשר דגים. הגמרא, לא, אין דרך להגיד בשר דגים. דגים לא אומרים בשר. אומרים דגים. זאת השאלה כזאת בגמרא. הגמרא אומר, אולי אתה אומר לבנו, לך תקנה לי גם בשר דגים. גם בדגים יש בשר. ואז הוא אומר, לא, אין דרך של האדם. רק בשר עוף. כלומר, האבא אומר לבנו, לך תקנה לי בשר עוף. בשר דגים לא אומרים, לכן בשר דגים. אבל מה לעשות? לא משתמשים בלשון. אומרים על דרך ההלצה, בברית ברבטרים, על השכנדים את התו הקבועים, מבטאים אותה כמו סמנט. בברית ברבטרים, על דרך ההלצה. אומרים שהשכנדים מבטאים את התו הקבועים כמו סמנט. אז כתוב שם, ואת הציפור לא בשר. הציפור לא בשר. לכן, בואו ניכנס שלא נברח מהנושא שלנו, אנחנו נסכים בזה. לכן, כשאנחנו דנים עכשיו לגבי דין של בל תוסיף, השאלה שלך היא כבר עומדת. השאלה, ביום השמינים אני יכול לישון בסוכה, או מרן כאן, בשולחן ערוך בסימן דף ס"ו, מרן כותב שאם אדם רוצה יושב בסוכה בשמינים, צריך לפתוח 4x4. מה זה 4x4? סיר קצת בסך 4x4, שיהיה היכר. מחלוקת בדברי הפוסקים ודעת מרן. מה שכתב מרן כדי לפתוח 4x4, הרי בדברי הגמרא למדנו שאין בדבר עצמו איסור. כך מסביר גם רש"י, שאדם יכול לישון רק אם אדם מכוון לקיים את המצווה, יש בזה איסור, או בזמן המצווה. המצווה כבר נגמרה, אין לנו כבר מצוות ישיבה בסוכה בשמינית. אבל אנחנו רואים שהשולחן ערוך הצריך לנו לפתוח 4x4, זה דבר ראשון. דבר שני, השאלה כשמרן אסר, באיזה טעם הוא אסר? איסור בל תוסיף או לא? לא. מרן כותב, כי אין נראה כמוסיף. מה זה נראה כמוסיף? נראה כמוסיף, זה בוודאי אין בזה איסור מדאורייתא, כמו שהסביר המגן אברהם, התז, הנחלת צבי, האלי הרבה, הבאר היטב ועוד, המשנה ברורה, כף החיים, הגאון חידה, כולם הסבירו בדעת מרן, שאין בזה איסור בל תוסיף מדאורייתא, אלא נראה כמוסיף. משום מה? משום מראית עין. מביא המשנה ברורה במקום, שכל האיסור עצמו משום מראית עין. מי שיראה אותו יושב בתוך הסוכה ביום השמיני, יגיד הנה, אולי הוא מחמיר עוד יום, ויש בזה, כן, איסור משום מראית העין. מה עושים בחוץ לארץ? בחוץ לארץ, בחוץ לארץ נדבר על זה, זו עוד סוגיה בפני עצמם. היום בשביל יום בחלק ט', סימן סמך ב', יש תשובה על זה, לגבי חוץ לארץ, לגבי ישיבה בסוכה, אם יברחו או לא יברחו, שם הוא פוסק להלכה שיר. לגבי להסיר ארבע עליו. בחוץ לארץ לא צריך, יש להם עוד יום אחד, צריכים לשבת. יום האחרון גמרנו, אין להם שום בעיה. יום התשיעי, אני מתכוון. יום התשיעי, יכולים לשבת בסוכה, יש בסוכה, יוכלו, וזה בוודאי, ועוד תוספת. כי גם כשהם יושבים בשמיני, הם יושבים, גם כשהם יושבים בשמיני, הם לא מברכים. זה רק מספק. לכן הם יושבים בשמיני בסוכה בחוץ לארץ, אבל הם לא מברכים משם בסוכה. לא מברכים משם בסוכה, אם זה שום בעיה, בפרט שאנחנו אומרים, כמו שכתב אלי הרבה, מחויבים לשבעה. כן. כוח ספק. אבל אם ישבו שתי שמיני, זה כבר... זה לא מה שאמרה התורה. כן, אבל ספק שם. הם ספק. אולי הם חייבים עוד יום. כן, מכוח הספק הם יושבים, אבל לא מברכים משבע סוכה. אם הסוכה לא מברכים, משבע סוכה.
המחלוקת בדעת מרן, האם מה שמרן התכוון משום מרית עין, כך הסכימו כל האחרונים להסביר שמי שיושב בסוכה או אוכל בסוכה ביום השמיני, אדרבה, הדבר עצמו מצוי, הרבה פעמים אנשים עדיין יש אורחים, עדיין יש משפחה, יש בסוכה מקום גדול, גם יש אוויר טוב, אולי גם רוצים לחסוך ולהפעיל את המזגן בתוך הבית, רוצים לשבת בתוך הסוכה, עוד יום, מה יש, מה יש, תשבו שם המחרז עושים על האש, בלילה יושבים בשביר טוב, הרבה אנשים רוצים להמשיך ולשבת בסוכה. דווקא דבר שהוא, אדרבה, מרווח, נעים יותר, כן, כיף. אם מכוונים לשבת ולקיים את הסוכה, אז כמו שכתב אליה רבה, בוודאי שזה אסור, אין לנו שום היתר לבוא אם אדם רוצה לקיים, הוא מגיע עוד יום אני רוצה לקיים, נהניתי בסוכה, היה כיף, האושפיזין, אני אוסיף עוד אושפיזין, אני אקח גם כן את יהודה או בנימין, אני אוסיף עוד יום בסוכה, אני אגיד הנה זה אושפיזין היום בנימין, או אני אקח את יהושע, לא חסר לנו את מי להוסיף לעוד אושפיזין בסוכה. ראה שולחן ערוך כתב שיש בזה איסור שהוא מרית עין, כמו שאמרתי, שהסבירו. אבל כשאתה עושה קידוש, הוא לא מזכיר סוכה. יפה. אף על פי כן, אלא שיושב בסוכה זה ניכר. שאלה, מה זה הניכר הזה? אם זה ניכר לרבים, הוא ניכר לבני הבית. יש שתי הבנות בדברי הפוסקים, יש סוברים שזה ניכר לרבים. זה ניכר לרבים. והרבים עצמם, שהם רואים אותו יושב בתוך הסוכה, אומרים לי, תראה מה הוא עושה. הוא מחמיר על עצמו עוד יום אחד בשלוח הסוכה, הוא מקיים מצוות סוכה, תראה איזה איסור הוא עובר. הרי סוכות נגמר. לכן מרן כתב שמה יעשה? הסיר את הסכך. ארבעה, ואז דבר עצמו יהיה ניכר. אבל, הגאון חידה מסביר בדעת השולחן ארוך, אם אני מסיר את הסכך, מי רואה? איזה אדם כזה גבוה יש לנו שיעמוד ויראה את הסכך מלמעלה. אלא כל זה לבני ביתו. אם זה לבני ביתו, אם זה לבני הסוכה, הם רואים. אם זה משום מרית עין, אז אין לו שום בעיה. אנחנו יכולים לשים שלט או איזה פתק. כי כל דבר שאסור משום מרית עין, נכון שאסור אפילו בחדרי חדרים, די, אנחנו יודעים אדם הסוכה שלו בגג, אף אחד לא מגיע לשם, אף אחד לא רואה אותו. בעיקר הדין, אין לו שום בעיה, אף אחד לא רואה אותו. אף על פי כן אנחנו אומרים ששם הדבר עצמו יהיה אסור. למה? כי כל האיסור עצמו של ישיבה בסוכה, ביום השמיני, הוא משום מרית עין. אם זה משום מרית עין, אין שום בעיה. אם אתה רוצה לעשות קידת השולחן ערוך, מה לעשות? פתוח, אז רואים אותך, אין שום בעיה. בין אם זה לבני הבית, בין אם זה לרשות הרבים, החכמים לא חילקו. אבל אם אמרנו משום מרית עין, אז מה הבעיה? אני יכול לשים אפילו פתק, איזה שלט. הסוכה עצמה היא פסולה, כן? או בתוך הבית. אנחנו יושבים בסוכה היום בגלל האוויר. לא משנה, כל שלט שיעשה, כל איזה מה שיעשה, יהיה ניכר שהוא לא יושב משום מצוות סוכה, או יכתוב הסוכה עצמה היא פסולה, כל דבר שיעשה, וזה אותו אדם יוכל לשבת ולכתחילה בתוך הסוכה. לפעמים הוא קשר את הסכך טוב טוב, ואני לא יכול להזיז אותו עכשיו, צריך לעלות למעלה לפרק, יש עוד פתרון. פתרון שמה יעשה? ייקח איזה סדין גדול, או איזה ברזן, שים על הסוכה למעלה, גם כן בזה הדבר הוא יהיה מועיל. כל דבר שאנחנו אומרים שהוא יעשה היכר בתוך הסוכה, שיהיה ניכר הפיסול שלה, או שיהיה ניכר שהוא לא יושב לשם סוכה, וזה הדבר עצמו הוא יהיה מותר. ולכן, אלה שרוצים לשבת ביום ראשון בסוכה, רוצים לשבת לאכול בסוכה, יש להם אוויר טוב, תעשו אחד מהפתרונות שאמרנו, או שיפתחו ארבעה על ארבעה, או ישימו איזה שלט בחוץ בפנים, שהסוכה עצמה היא פסולה, או כל לשון אחרת שתוכיח שהוא לא יושב לשם מצוות סוכה, או יפרסו על זה איזה ברזן, וזה בוודאי הם יצאו ידי חובה, יוכלו לשבת בסוכה, גם אם רוצים לישון בסוכה, אין בדבר עצמו שום איסור, כמו שבגמרא, בסימן תף רש סמך. מרן שמחים. יום חול. כמו שכותב מרן בסימן תף רש סמך, שאין לנו הבדל בין הלילה הראשונה לבין הלילה האחרונה, כל שעשה בהם פיסול, הרי מרן שהביא בסימן תפרס המחד שחלק לדברי המורדכי שהזכרנו בהתחלה, מרן כתב לחלוק על דברי המורדכי ואמר שלא מצינו בדברי הפוסקים שיש חילוק בין הלילה הראשונה, זאת אומרת בערב סוכות, לבין יום השמיני. ולכן יעשה אחד מהפתרונות האלו, וזה אותו אדם יוכל לשבת בסוכה. הרב, אם אני פורס יריעה מסוימת, ואם זה חלק, יש חשש להקמת מועד, מגיעים מועד. לא, אתה שם את זה לפני אחר. אתה יכול מועד.
בערב, בערב אחד, בערב. בין השמשות, לפני בין השמשות, אחרי השנייה. הוא שואל אם מותר לשים את זה בחג עצמו. אם אני רוצה בחג עצמו, אם הפתרון שהרב... כן, גם בחג עצמו אתה תוכל לך, ולמה אתה? כשאני אומר אוהל... אחרי השנייה... זה כבר מקורה, זה כבר... תוסף את הלילה. לא, אתה מוסר את הלילה. שנייה. לענות, רגע. שואל אם יש לי בזה איסור אוהל. אין לי בזה איסור אוהל. כי אוהל, אני עושה את האוהל מתי? שבת. כאן, יש כבר אוהל. יש כבר רגע. כשיש דג וישחח, אז גם יש לך אוהל. אין לך שום בעיה. להוסיף אין שום בעיה. כשיש אוהל, אתה יכול להוסיף עליו כמה שאתה רוצה, תאריך את האוהל, תוסיף עליו. כן, בזה אין שום בעיה, ככה צריך לומר, משמע לא מפורש. אין לנו בדבר הזה אפילו מחלוקת. כדי להוסיף, אין לנו בדבר עצמו שום בעיה. לכן, זה הדבר עצמו שהפתרונות שלנו, כדי שאנחנו לא ניקשת חד ושלום ונראה כמוסיף, לכן אין לנו בדבר הזה מוסיף. ולכן למדנו שלגבי מוסיף מהתורה, דווקא שאני עוסק במצווה, או אני מוסיף על מה שאמרו רחמים, כאן אני לא מוסיף על מה שאמרו רחמים, בפרט שכאן הדין עצמו הוא משום מרידיים, פתרתי את הבעיה של מרית עין, אני יכול לשבת בסוכה, יכול לישון בסוכה. אלה הפתרונות, אלה שלוש פתרונות שיש לנו כדי שאדם יוכל גם בשמיני לישב בסוכה. זה הלכה ראשונה. הלכה שנייה. מרן דן, לגבי הסכך, לגבי הסוכה, לגבי האתרוג, הלולב, כל אלה נקראים תשמישי מצווה. מרן באור החיים בסימן קופנות ג' מרן דן לגבי תשמישי קדושה. תשמישי קדושה, יש עלינו את החובה, אחרי שסיימנו איתם את המצווה, לגנוז אותם. הם נגמרו, כבר לא ראויים. כבר לא ראויים, אנחנו צריכים לקחת את אותם תשמישי קדושה ולעשות להם גניזה, ספר תורה, תפילין, מזוזה, הבימה של הספר תורה, אין נקראים תשמישי קדושה, גם תשמיש לתשמיש צריך גניזה, אבל תשמישי מצווה, מרן כתב לנו בסימן קוף נון ג' ובסימן חף א' שתשמישי מצווה הם נזרקים. מה זה תשמישי מצווה? שופר. שופר. ציצית קטן. ציצית גדול. רצפה תפילין. ציצית בינוני. כן. לולב. אתרוג. הדסים. סכך, סכך היום יש פה קדושה גדולה מאוד. רבנו חיים פלאג'י כותב שהקדושה של הסוכה יותר מקדושת הכותל המערבי. עכשיו הסוכה כמובן, הסוכה היא כדי בית. הסוכה עצמה יש בה קדושה, אבל עדיין זה קודם תשמישי מצווה. אחרי שסיימנו את תשמישי מצווה, מה אנחנו צריכים לעשות? אף אחד לא לוקח את הסכך, לוקח אותו לגניזה. אף אחד לא לוקח, סיימו עם השופר, תקעו בשופר, השופר עצמו נפגע ונפסל, לא ראו יותר לשמש כשופר. אף אחד מאיתנו לוקח את השופר וגונז אותו. אלא מה עושים, לא? הוא נזרק, כמו שמודים מרן. כל התשמישי מצווה נזרקים. מרן כתב לנו גם כנסו לגבי הציצית. ציצית, סימן חפה עליה. מרן כתב ציצית שבלתה, הם נזרקים. איך נזרקים? רק מה? גם כאן מרן בסימן תפריסה מחי לגבי ארבעת המינים וגם לגבי ציצית, מרן כותב שצריך לעשות להם דרך כבוד. מאיפה למדו את זה מדברי הגמרא בשבת? הגמרא אומרת שאדם שעשה כיסוי אדם, הוא יכסה עם הרגל. למה? זה ביזיון של המצווה. אחרי שאדם עושה מצווה, הוא יתנהג בה בדרך של ביזיון. גם כאן, אדם משתמש בציצית, ברוך השם, קיים במצווה ציצית, נשק אותה, קיים את כל הסגולות, בפרט מה שכתבו המקובלים לגבי הציצית, איזה מעלה יש בציצית, בין ציצית קטן, בין ציצית גדול. יש בזה עד הרבה שאדם רואה את כל המצוות, רואה את כל המצוות, זוכר את כל המצוות. אדם שים מציצית, מה יעשה דרך כבוד. נעטוף אותה לסכין, שליח אותה בהשפעה. יש הרבה זורקים את זה ברשות הרבים, זה לא טוב. הוא עדין לארבעת המינים, שימו עם הערבות. בפרט, אנשים בבוקר עייפים, לקחו את החמישה בתי הערבה, חבית חבית ולא בריך, וכל אחד בורח הבית, אני אגיד לשאול. טוב, עד הרבה, דרך אגב, בערבה, של חביתת הרבה, יש בה הרבה סגולות. רבנו חיים פלאג'י כתב שזו סגולה לשמירה. אני אקח עשי בבית, עשי באוטו, ככה לא יקבל לא מכות באוטו, לא יקצו לגנבים הבית. וזה הרבה סגולות, הרבה דברים שהם עשי בארנק, יהיה לך הרבה כסף. כן? אני מכיר אחד היה עשיר, שם בארנק, נגמר לו כסף. כשעושים בסוכה.
לשים, לשמור את זה, עד הרבה, הדבר עצמו הוא טוב, רדים, לגבי האתרוג, לגבי הלולב, לא יזרקו אותם בדרך של ביזיון, אלא מי שלא רוצה להשתתף להם, קח אותם בדרך של כבוד, ושים אותם בהשפעה, לא שים אותם ברשות הרבים שיבואו וידרפו בהם. כאן זה מושב, זה עוד קצת, זה עניינים כבר של זה, רוצה לשמור את זה עד להגיע את המצב, בסדר גמור, בואה, עליו הברכה, אבל צריכים גם בכל הדברים האלה של השחק למה, הוא פעמים, זה לא שחק לנצח, זה שחק של הפועצי דקל, אתה רוצה להתפטר מהם, ולא מה לעשות בהם. אז זורק הודעה לרשות הרבים ככה, כל מי שעובר זורק עליהם, בוודאי שהדבר עצמו הוא פסול, זה נקרא אדם שמבזה את המצוות. ואחד הראשונים... יש מקומות, נקודות של העירייה, ישים אותם שם. כאן יש לכם את זה כאן? גם פה. פינת גזם. פינת גזם. האם מותר לקחת את השכח שזה ולשים אותו בפינת גזם? מצוין, יפה מאוד. זה אחד הדברים המתוקנים. אני גם השבוע דיברתי על זה, גם מצלול בית הכנסת, וגם עוד איזה מקום, לא זוכר איפה זה היה, שצריך לעשות תקנה בכל עיר. פה אולי זה אמרתי, זה מושב, זה יותר קל. גם בעיר יש. בערים הגדולים יש בזה בעיה, כולם זורקים את זה. בעירייה צריכים לעשות את זה עם מישהו שיהיה ממונה על אותם הדברים, שיוכלו לאסוף את כל הדברים האלה, ישים את זה במקום מרוכז, ואז יקחו את זה, ישליחו את זה בדרך של כבוד. זורקים את זה על הרצפה, אתה בא, אתה מוצא קישוטים, אתה מוצא את הערבות, אתה מוצא לולבים, אתה מוצא את הנרתיקים, אפילו הנרתיקים עצמם. נרתיקים, גם כן השתמשו בהם. קופסאות, זה איזה קופסא יפה, שעשו אותה לתוך האתרוג, גם זה צריך בדרך של כבוד. אסור לנו לבוא ולזרוק. כל מי שעושה ככה, האדם הזה נקרא מבזה את המצוות, ולכן צריך להקפיד בדבר הזה מאוד מאוד, שיעשו להם מקום מיוחד, ישליחו אותם שמה, שחס ושלום לא ילכו בביזיון. אמרתי שאחד הראשונים כותב, אני לא זוכר מי זה עכשיו, שאם אדם מבזה את המצווה, כמו שלוקחים אותה. אדם לקח את הלולב שלו, יאללה, סיימתי איתו, עכשיו הוא כלום. לפני כן האתרוג עצמו, היה שווה 150 שקל, 200 שקל, כל אחד לפי השגעון שלו, כמה שקנה. עכשיו, כמה הוא שווה? איך 4 שקל לקילו הם יתרוגו לך, אני יודע כמה, 5, 2 שקל לקילו. זה כמה שאתה רוצה אתרוגים. אז הוא אומר, מה אני צריך את האתרוג הזה? כבר, יאללה, יעיף אותו. הוא גם לא אוהב לאכול אתרוג. זה בוודאי, אדם זה, וזה בוודאי שזה איסור חמור מאוד. אדם בזה, אתה מבין, כל דבר שאתה מקיים בו מצווה, שזה לקיים בו עוד מצווה. כן, לא, רק למעלה, שערי מצווה מעבירים את הפורענו. לכן אמרו שאדם יעשה מזה, רבינו חיים פלאג'י כתב את כל הסגולות, שיעשה מזה ריבה, יקראו את זה לט"ו בשבט, תנו את זה לאישה בהיריון, תנו את זה לחולה אפילו, כן? קחו את הערבות, יעשו אותם שמירה, הם הלולב, ישמרו אותו בשביל הסיפה של חמץ, אפיית מצה. לכן כל הסגולות שבאו חכמים וכתבו לנו, יש גם בספר יפה ללב, בסימן תר"ס"ז. כמה סגולות פה אתם, מי שיפתח ספר יפה ללב של בנו של הגאון רבי חיים פלאג'י, ראי כמה סגולות הוא כתב לאחרי סוכות ארבעת המינים. לכן כל הדברים האלה צריכים בהם, להתנהג בהם בדרך של כבוד. אמרנו, יכול לזרוק אותם בהשפעה, אבל בדרך של כבוד. לא ברשות הרבים, לא שכל מי שיעבור ידרך עליהם. תשים אותם באיזה מקום, כל מי שעובר, אין, המדרכה היא אחת. אז תעבור את זה סכנה, מסכנה, היא לא יכולה להיכנס לכביש. תשים את זה שמה. תעבור, תעבור על זה, אותו אדם כבר את האיסור, מבזה את המצוות. כן, צריך בדבר הזה זהירות גדולה מאוד, אנחנו מסביב את החג, התלהבנו מארבעת המינים, כל יום נשקנו אותם, עולה, וזה בוודאי צריך להיזהר, גם לא להשליך אותם להשפעה, להתנהג בהם בדרך של כבוד, זה הדבר הנכון ביותר, לנהוג בהם. טוב, עשו את זה בהשפעה, זה בדרך כלל? כן, כל דבר שאתה... כדאי לטוב בשקית, כמו שאתה עושה לגבי תרומה גדולה, אתה מפריש מטבל ודאי, מה אתה עושה? עוטף את זה בשקית ומשליך את זה להשפעה, אתה לא שומר, או שנת שפיטה. עצר בית דין, אתה אומר שגור שנת שפיט, מה אתה עושה? עוטף את זה בשקית, זה גם כן נקרא שמקלה את זה דרך כבוד. יש מחמירים שקית בתוך שקית, כן? שזה ילך ככה, לא ישר ייפול על העגבניות, המלפונים והשמן שיש שם. אלא שקית בתוך שקית, זה נקרא... עד שזה נרקב לגמרי, לא בולט כבר אחר. לא צריך עד שזה יירקב לגמרי. לא, בתוך שתי שקיות הוא נרקב, אז הוא יצא החוצה, ולא ניכר שהיה. עד שיבוא העירייה לאסוף, העירייה תמיד מאחרים. עד שהם יבואו לאסוף את זה, ועד שיקחו, בינתיים הדבר עצמו יתקלה בדרך של כבוד, זה נקרא דרך של כבוד. עכשיו, רק אתה אומר לי, לגבי הציצית, נזרקת. איפה נזרקת? רק אתה, בדרך של כבוד. נכון שיש פוסקים חלק מגאוני אשכנז שהחמירו, פחדו גם מהזריקה הזו.
אבל אנחנו פוסקים הלכה כדעת מרן, ולכן שפכו שמרן תתה בסימן א', קח אותם, מניח אותם בתוך הסכין, את הציצית, את רוק, את ההדסים, מה שהוא רוצה לזרוק, שים את זה באשפה, זה גם כן נשלט כילוי. באשפה כן באשפה, זה נקרא כילוי דרך... זה נקרא כילוי דרך כבוד, וזה אין שום בעיה, הדבר עצמו יהיה מותר. היה לי... לדעתי משנים, אני רוצה לדעת משהו לסכים, לקחת את הסכים. אבל להביא כאלה ישנים, יש להם מצווה או ש... אבל שנה כבר. כל דבר שעשית פה מצווה, יש עוד איזה נושא, אני מניח את זה עכשיו בזמן שלי נגמר, אבל יש עוד נושא שצריך להיכנס אליו, שלגבי דבר של מצווה, שזה פה מצווה, מה אני יכול לעשות בדבר הזה? מה, שני מילים אני אגיד לך. כל דבר שקיימת פה מצווה, שתדע לקיים בו עוד מצווה. עוד דבר. לא משנה מה, כל דבר. לכן אין לנו גם הבדל בין מעלים בקודש ומורידים בקודש ותשמישי מצווה. אתה יכול לעשות לו מצווה פחות חשובה, כמו הלולב, הוא היה לו מצווה חשובה מאוד, כי הם מברכים עליו, כן? אתה יכול לעשות לו עכשיו מצווה אחרת, דבר אחר. אתה שורף אותו עכשיו, שורף אותו עם החמץ. מה יותר מצווה? נטילת לולב זה מצוות עשה מדאורייתא. ביאור חמץ זה מדרבנן. למה? ביאור חמץ זה אפילו בלב. לבטלו בליבו ודיו. אומר, כל חמירה דיקה ברשותי, תחזית ולא חזיתה, דיברתי לו, דיברתי לו, יביא כהפרד הערה, גמרנו, קיימת מצוות ביאור. ועוד, שולחן ערוך יביא מה שכתב, מה שקמה לבנה, כיצד עם מצוות ביאור, ברוב הרוח, כן, כל הים. אז אנחנו עושים דרך שריפה. זה לא איזה מצווה מדאורייתא. הוא קיים במצווה. זה מצווה יותר פחותה. אף אחד מכן, הדבר עצום מוצא. למה? כי זה נקרא תשמישי מצווה ותשמישי מצווה. אין לנו את האיסור של מעלים בקודש ומורידים בקודש. מה שאין כן, לגבי תשמישי קדושה. דבר של קדושה, אין לך את היתר לבוא להוריד אותו מהקדושה, מהמצווה שהוא קיים אותה לפני כן, אתה לא יכול לעשות ממנו מצווה שהיא פחותה. זה ההבדל שיש לנו בין שניהם. לכן, בזה השתדלו לעשות אותו בדבר שהוא דרך של מצווה אחרת, לא משנה מה. כן? זה תיצור ידי חובה. לא, אין לך מה לעשות איתו, תשמור אותו בינתיים, יש לך כזה סגולה, תשמור אותו עד לפסח, שם תשרוף את החמץ, אחרי פה גם כן מפעל של מצות, תן להם את זה גם כן, אם אתה לא רוצה אתה בעצמך לקיים, אם האדם שם הוא ירא שמיים, מבין את העניין, הוא ייקח את זה ממך, אדרבה, הוא יפתוח להם גם כן על המצות, כן, המצות היה באש, גם כן ארבעת המינים, היה שם הדסים, היה שם ערבות, היה שם לולבים, אפילו החמרנו השנה, שמנו גם כן את רוב, בתוך האש, אדרבה. לא קרה שום דבר, עד הם מקיימים איזה מצווה, עושה בזה עוד מצווה, דבר עצמו הוא טוב. ללמוד הסגולות של השמירה, זה שאמרו לשמור, לא צריך לשמור משנה לשנה. משנה לעוד, לא השנה אתה יכול לשמור. אין, לוקחים את הערבה, שאין אותה סילדה, זה נקרא. אמינציה. אמינציה. שומר את זה. זה הגיעו עוד מחוץ לארץ. זה כבר 40 שנה בתוך הארץ. לקחנו 200 שקל ועד יקרו את הערבה הזאת. זה הדבר עצמו, הוא גם כן בסדר, גם בזה, זה דבר שהוא נכון לעשות, כדי לעשות העיקר, לשמור עליהם, שיהיה להם כיליון של כבוד, לא כיליון של ביזיון, לכל התשמישי מצווה האלה, שחס ושלום, לא נסתבך. אולי לא קיימנו את המצווה בכלל, גיזינו את המצווה, שלא יהיו מצוות פזויים לפני האדם. כן, קמחי. תודה רבה רבה, שמחליפים באמצע אחר. נמצא אותו אורך שכביכול ארבעת המינים שאחרי החג? כן, של ארבעת המינים שאחרי החג. לכן צריך לאסוף אותם בצורה יפה. כן, זהו בית הכנסת. בפרט אלה שהרבה שלהם כבר... קלטה, כי... עייפה ככה, אתה יודע, קטע, שליש, רביע. אין לה כבר צורה. על הרבה כזאת יאספו אותה יפה במטאטא, יקחו את זה, שימו את זה בתוך האשפה בדרך של כבוד. לפעמים לא... גם בתוך החג. כן, גם בתוך החג. אבל לא ידרכו עליהם. לפעמים בבית הכנסת הכל מלא ועוזבים, נכנסים עוד הפעם, דורכים עליהם, וזה דורך על זה, וזורקים את זה בחוץ, והוא מסדר, וזורק על הרצפה. כל דבר של מצווה, שקיימת בו מצווה, זה כמובן שנהנית בו. ועדיין אתה מסדר את הערבה ונפלו כמה, אין לי שום בעיה. קיימת בו את המצווה, נירחת עליו הבוקר, גמרנו. תשמור את הדבר, זה לכן בבית הכנסת יגידו לגבאים. גבאים צריכים להיות תלמידי חכמים בהרבה דברים. לא רק לאסוף את הכסף של בית הכנסת, צריך לדעת איך שומרים את הכסף של בית הכנסת, למי נותנים את הכסף של בית הכנסת.
הלכות עולים תמונה, מותר. יש איסור של נתיצה של הקודש, כיסאות, מה מותר, מתי מותר לעשות חור, מתי מותר לתקוע בקיר מסמר. יש טבעי טבעים של הלכות. לכן יהיו מונהגים בתכנס על ידי תלמיד חכם, רב, שינהיג אותם, כן? גם הגבאי עצמו, הוא לא צריך להיות איזה אחד עם הארץ. צריך להיות אדם, ירא שמיים, יודע את ההלכות, יודע את הדינים, בפרט ההלכות שהוא מחויב בהם, כמו אישה. היא צריכה לדעת, הלכות צריכה לדעת את כל הפרשים תרומות ומעשרות, נכון? היא צריכה לדעת בשר וחלב, צריכה לדעת קצת מלכות תערובות, קצת מליחה, מולכים את הבשר. תולעים. תולעים, שאר הדברים, שלא יבוא בעלה, תאכיל אותו, חביבי, או-הו. אז גם כן הגבאי עצמו. הגבאי עצמו, יש כמה דינים שהוא חייב לדעת אותם, כדי שגם כן לא יהיה בפרט בית הכנסת, וזה קדושה, וזה קדושה. אז הרבה פעמים מתנהגים בית הכנסת, מסכנים, ציבור, שגבאי עם הארץ, הוא לא יודע שום דבר, ואז מוליך שולל את כל הציבור. הרבה פעמים, גם בזה הקדושה עצמה נפקד בית הכנסת. הכנסת מקבל קדושה שמתנהגים בה בדרך של כבוד, כמו שכותב הגאון רבי יוחנן פלאג'י, בספר חפץ חיים, ספר חפץ חיים שלו, פחות בית הכנסת. לכן צריך גם בית הכנסת לדעת איך מתנהגים באותו מקום, איך שומרים על קדושת המקום, איך המקום עצמו מתנהל כדת, כדין וכהלכה. הרבה פעמים הוא אומר שאדם מתפלל ולא שומעים את התפילה שלו. למה? כי זה בית כנסת של, אתה יודע, של פעם, שמדברים, שרבים, שמתנהגים שם בצורה לא נאותה, שמתאימה לבית הכנסת. כן? מה שכתב רבי שולחן ערוך ברחוב בית הכנסת, איך צריכים להתנהג בית הכנסת מכאן תלמד לשאר הדברים. לכן גם זה. הדברים עצמם, גם בניקיון של בית הכנסת, לא יכול בית הכנסת להישאר מבינפת. כל אחד זורק את ארבעת המילים שלו בצורה מכוערת, והגבאי עצמו הוא צריך להיות גם כן זה שמרים. איפה ייסעו לו תעבידו בפרך, כולם הולכים, משאירים הכל בשביל הגבאי, והוא צריך לנקות לו. לא, הוא לא המשרת שלך, אתה לא משלם. אולי תבדוק בכרטיסייה, אולי פעם ב-50 שנה תרמת חי שקלים בבית הכנסת. על זה אתה מלכלך, נהנה מהמזגן, נהנה מהכל. צריך להיזהר בדבר הזה. האיסור עצמו שלא תעבידו בפרך, זה איסור חמור מאוד. לכן הגבאים הם לא פועלים של אף אחד, צריכים לעזור, לסייע להם, ובדרך כלל אף אחד מהם לא מקבל משכורת. כדאי שהיא גם יתחילו לקבל משכורת, אז אולי הדבר עצמו יהיה הרבה יותר קל. כן. לגבי תוספת, אמרת אסור להוסיף על המשכורת. עכשיו, צריך להיות שתי ערבות, בדרך כלל מוסיפים עוד ערבות. ערבות לא מוסיפים, ההדסים מוסיפים. לא, ערבות. תימנים מוסיפים, אנחנו לא מוסיפים. הדסים. אני מוסיף, לא מוסיף. אל תוסיף, תוציא, תוציא. תוציא, תחליף. האם אתה מוציא, אתה יכול לקרוא גם תעלים של עד הצליחה. אז לאט לאט, בעדינות, תעשה את זה בעדינות. היה מוציא את הישנות? היה מוציא את הישנות. אם היא ארבע, זה לא טוב? לא, אתה יודע, זה מה דיברנו פה? היה, כי ככה אני מוציא עד עכשיו, וזה... זה אני שואל. כן. הדסים תוסיף, כמה שאתה רוצה. תימנים, אתה עושים מלא הדסים. תימנים, באופן אפשר להוסיף גם לנו את המולים. לא, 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 ניסי. הרב, ממש משהו. גם את הדיאטר שלנו, היה קרואן בטוניס, לא בקרבן עם התימנים וקורא מטוניס. זה כתוב. בסדר גמור. הרב, אם לא נשארים באמת תארים כאלה פעולה, מה? אתה מטוניס? זה גם את השם... כל הערים הזה. אם כל הערים הזה, קח אותו, תזרוק אותו בהשפעה. לא בדרך כאילו, לא משנה. כמו שהוא אומר, הוא לא רוצה לדוע בעדס. יהיה מותר להוסיף את הערב. לא, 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 שום מלא, שום דבר לא יהיה. עד הרבה, יכול להיות שזה יהיה חשש של חציצה לדעת חלק מהפוסקים, אבל אנחנו לא פוסקים לצאת איזה מי במינו. מי במינו לא חוצץ, אבל כדאי מאוד שהדבר עצמו יסיר אותו, כדי שיוכלו לקיים את המצווה כמו שצריך, שיהיה לנו מספיק שלוש הדסים. לא ראינו חכמי ישראל, כן, אצל הספרדים, שעשו כמו שהסיפור שהוא אמר, תימנים עושים. כמו שעושים אשכנז, ממלאים את זה ברחבדניקים, ממלאים את זה בהדסים. לא שדסים, שתי ערבות, כן, לולב אחד, לא שתיים, אתרוג אחד. גמרנו, בזה אנחנו מקיימים את המצווה, כדבי, בזה אנחנו יוצאים, בידי חובה. ככה עשה שולחן ארוך. שולחן ארוך. סליחה? אתרוג תימני זה גודל תוסיף או? למה אני גודל תוסיף? כמו אבטיח. לא, אתרוג תימני, זה הגודל, זה עוד משהו, זאת עניין שלהם. ואיפה רואים את העניין של הדסים שלושה לערבות שלהם? איך? מאיפה לומדים את העניין של הדסים שלושה וערבות שניים? גמרא, גמרא לימדה אותנו בדיוק כמה צריך להיות מכל מין. לא, מאיפה הגמרא לומדת? ענף, עץ אבות. שלוש. מין, מין, הרבה, אני למדה את זה בפסוקים. ענף, עץ אבות, שלוש. מה, מנחש? הנה, בדיוק, בדיוק, כמו שהוא אומר. שמעת, הגמרא למדה את זה מפסוקים.
הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. נהיים את כל דברי התורה, צפינו שנים רבות. תודה רבה שזכיתם אותנו לבוא לפה. להגיד קצת דברי אלוקים חיים, דברי הלכה, אשריכם, ככה מתכנסים, וגם את המודעות, שכל השבוע זכיתם ככה בצורה כזאת, רבנים באו והרביצו פה תורה, אשריכם ואחרי זה לכם. תזכו לשנים רבות, תזכו כולם בעזרת השם, בפרקת דבה והושענה רבה. איך אני אומר, עשה כזה שבחוז את ישראל.